When I see the sun is shining, I can feel the good vibes. I can feel the way you coming closer, I get good vibes. מה קורה חברים? כאן ילד קלף קארבוי, והיום אנחנו נעשה עוד סרטון קצר. בעצם לפני כמה זמן, כפי שאתם יודעים, היה סרטון בשם הודעה קטנה, וגם אתם יכולים לראות עכשיו שאני כוח לשים את המפה של המשחק של הטופס, ליגת האלופות. אז קודם כל בהודעה קטנה הודעתי שהיה לי את הקלף הנ"ל, אבל עכשיו יש לי גם את זה, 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 וגם את זה. תודה רבה לבן אדם שאסור לי לומר את שמו, כי לא מרשים לו לומר את שמו ביוטיוב, כמו ילד קלף קארבוי. בעצם בסרטון משחקי היורו גם טעיתי, כי פשוט יכול להיות שאני לא זוכר באיזה משחק היה רוסיה סלובקיה, אבל זה היה או ב4 שצילמתי את זה מאוחר מדי כמו מטומטם, או שזה היה היום, זה היה באותו יום, אז פשוט אין לכם זמן. אז אני רוצה רגע, יש לי פיפי, משחרר. טוב, אז חשבתי על המשחק אוסטריה-איסלנד, כמו שהקבוצה איסלנד שהפתיעה אותנו, שבינתיים במקום השני ביורו, אחרי שעשתה שוויון עם פורטוגל ועם הונגריה. אז קודם כל, מה שלא ידעתם על נבחרת איסלנד, שיש שם רק 2 שחקנים מקצועיים, זה אומר שכל השאר הם אוהדים ויש להם מקצוע אחר, והמאמן שלהם הוא ספר. אוקיי? וגם אין לי כל כך מה לומר. כן. תעזרו לי לאסוף, מי שנאמר נכון את ההוצאה יזכה בקופסת הספנים, מי שיהיה נכון בסרטון של הגמר יזכה בפרס שאמרתי, וגם תעזרו לי לאסוף גם את הכמות הקצת של הקלפים. אז תודה שראיתם את הסרטון הזה. כאן היה ילד קלף קארבוי, וניפגש בפרק הבא. יאללה ביי.